שמי גלינה מלמד מישראל. אני מאסטר שף לדקורציה קולינרית. אנחנו נמצאים עכשיו בקרואטיה בתחרות בינלאומית. הגענו עם קבוצה של מאסטר שפים, אני אחת מהם, ועכשיו אני מכינה רשת למנה מאוד מאוד מעניינת, וזה מה שאני עושה, זה גילוף מירקות ופירות, קוראים לזה קרבין, עיצוב קולינרי, זה מאוד עדין. אני התחלתי את זה בעצם מילדות, עד לא ידעתי שזה קרבין. אמא שלי קנתה סט כלים לחיתוך ירקות ופירות, וכל הצלחות בבית לכל האירועים אני תמיד הייתי מעצבת. גיליתי את עצמי בעצם לפני 4 שנים, בגלל שזה אני יודעת לפסל, אני בעצם פסלת מלידה, אפשר להגיד ככה, שמגיל 5 אני אפילו צעקתי על גננת שהיא לא יודעת לפסל, זה ככה אני זוכרת את עצמי. אני פיסלתי מפלסטלינה בעצם בובות של אגדות, דמויות, והיה דמות סבא לייזר, אז ברוסיה גם הייתה אגדה, כי זה בעצם עלילה בינלאומית, אז מאוד אהבתי לפסל חיות, דמויות, זה בעצם היו צצועים שלי, אפילו מטבח וסירים וכפיות, הייתי עושה הכל מפלסטלינה וככה הייתי משחקת. כשהגעתי לארצה, אני הגעתי בתור אדריכלית, כי סיימתי טכניקום, זה הנדסאות, ועזבתי כל האומנות שלי ורק התפרנסתי. בערך 7 שנים אני עזבתי את האדריכלות והתחלתי לעבוד טור מקפלת בנייר, אוריגמי. אז אחרי שאוריגמי אני התחלתי לפסל מבצק סוכר, וראיתי שכל אחד מפסל בארץ, חיפשתי ביוטיוב משהו בפיסול סוכר, אז ראיתי איך מגלפים ביוטיוב תפוח, אמרתי וואלה איזה יופי, התלהבתי, אמרתי אני פסלת, מגלפת בעץ, אז אני חייבת לנסות. ניסיתי וכל שאר היסטוריה, כבר אני כאן. כאן בתוך המים, מים קרח, מקבלים אמבטיה קרה, ירקות שלי, כי במים קרים הם מתייצבים יותר טוב. כאן סביבי גם כל הכלים שלי, זה אני כמו רופא. יש כלים שבעצם עוזרים לי לייצב אותם ולהפוך אותם לדברים יפים, חלק ממוסקבה וחלק קניתי בפיזור בכל מיני חברות שונות. הנה הוא, הנה זה הסכין מאוד מיוחד, קוראים לזה פיקה, זה לגילוף אבטיח, אבטיח מילונים, לעשות תחרות, כי משני צדדים יש לב, זה המיוחד. עכשיו אתם רואים שורש סלרי, היה, כבר התחלתי לפסל מסיכה לכבוד פורים, על פי התמונה שאני הבאתי מישראל, זה תמונה מאבן שמצאתי אותו בביץ' בנתניה, בשפת הים, ועכשיו אני החלטתי לעשות לכבוד הפורים אותו תמונה. זה הפנים, אני חושבת, לא צריך לצבוע כי זה כמעט כמו אבן, אותה טקסטורה, אז אני חושבת שאני אמשיך לעבוד. אני חייבת לחורר את זה, וזה המון שכבות, ודורש הרבה הרבה כוח פיזי. אם אתם רואים שאני מתאמצת ועושה פרצופים, זה לא בגלל שאני לא מבסוטית. קשה מאוד, ותמיד יש סכנה לחתוך ידיים, בגלל זה יש לי כאן כפפה שלא מחליק מידיים. אני נהנית מזה, לא יודעת מי מישהו אחר, אני נהנית מזה. וכאן, בתחרות, אני הכרתי הרבה הרבה מאוד חברים חמודים וטובים, שאני אפילו יכולה לדבר איתו ברוסית. הוא מורה, קרבין גם, והוא קולינר, והוא הביא כאן קבוצה שלו מסרביה. ואנחנו יכולים להתקשר איתו ברוסית.